שלום לכל החברים הנחמדים, זאת גלי לוסי. אני עושה עוד פריסה לגבי ישראל, מערכת הביטחון, צה"ל, מה קורה בתוך צה"ל, וניקח את ערכת הקלפים. אן מריה דלד לנורמנד כתבה אותם לפני 400 שנה, קירו מרג'טי הצייר האיטלקי צייר אותם לפני למעלה מעשור. הקלפים הם לא שלי, הם נמצאים באתר שלי, אפשר לקנות אותם באמזון. חוברת הלימוד שאני כתבתי הסבר איך קוראים את הקלפים גם נמצאת אצלי באתר, ואפשר לקנות אותה בעברית, אנגלית ועוד שפות, רוסית, גרמנית ועוד. אצלי באתר יש את הכישורים, נכנסים וקונים באמזון. ניקח את ערכת הקלפים, נפרוס אותה. זאת ערכת הקלפים, שמים אותה בצד. אנחנו משתמשים ב36 הקלפים הבסיסיים. מי שקונה את חוברת הלימוד, יש לכם הסבר איך פורסים, כי בערכה החדשה יש יותר קלפים. אנחנו לא משתמשים בכל. משתמשים בבסיס שאן מריה דלד השתמשה לפני 400 שנה, וזה 36 קלפים. לוקחת את הקלפים ומדברת כרגע על מערכת הביטחון בישראל. האם הבכירים, לא כולם, אבל האם ישנם בכירים בצה"ל שהם בגדו ובוגדים באזרחים מיום הקמת תאגיד המדינה, מדינת ישראל? בואו נראה עוד הפעם. האם קיימים בצה"ל בכירים שבגדו ועדיין בוגדים באזרחים? לוקחת את הערכה ומתחילה לדבר. פורסים את הקלפים בשלשות, קוראים אותם בזוגות. מה אומר הקלף הראשון, השורה הראשונה? שורה ראשונה מדברת על משהו נסתר מאחורי הקרקע. אנשים שהם בכירים, הם מצליפים. זאת אומרת, יש לי אויבים מבפנים. האויבים מצליפים והם נסתרים. אי אפשר לראות אותם, הם מתחבאים. זה נקרא דיפ סטייט. נכון? קבלה, דיפ סטייט. מערבבת את קלפים עוד הפעם. עושה את זה איתכם, יחד איתכם. הרבה מאוד גברים, בוגדים, גברים, מערכת ביטחון, נסתרים מהעין, בכירים, קשור לבכיר, הרבה מאוד שנים. מה קורה להם? הם נחתכים על ידי הכובעים הלבנים. תראו איזה יופי. שאלנו, האם יש בוגדים? בכירים בצה"ל, כל מיני בכירים, לא כולם כמובן, אבל האם קיימים בכירים בצה"ל שהשתרבבו לתוך צה"ל כמובן, למשרות בכירות? אז התשובה היא כן. זה מאחורי הקלעים, האג'נדה שלהם נסתרת, הרוב זה גברים, נסתרים, בכירים, מצליפים גם באנשים אחרים, גברים שולטים על גברים בתוך המערכת הזאת, מערכת ביטחונית. מה קורה להם? הם נחתכים, אין להם יציבות, עוצרים אותם, קולעים אותם, או שהם אינם כבר. גברים נחתכים על ידי הכובעים הלבנים. קסם, לא? בואו נפרוס עוד, נערבב בכיף, כי כל פעם יוצא משהו חדש, ואני תוך כדי עושה איתכם. תראו איזה יופי. ניקח אפילו 2 ונדבר. הגברים האלה, נכון, הם נחתכים, המגל חותך אותם. הרבה מאוד מהם, הבכירים כבר אינם, כי הבכירים נחתכו על ידי הכובעים הלבנים. אנחנו רואים כל מיני מסכות סיליקונים. אבל איך יודעים? כי יש לי הופעה של גברים מוסתרים. המקוריים אינם, הכובעים הלבנים כבר הוציאו אותם מהמשחק. נכון? הכובעים הלבנים הצליפו בהם וחתכו אותם. ויש פה הופעה, השמש חושפת גברים ששמים מסכות.
כי זה מוסתר, האמת מוסתרת. בשביל מה הם עושים את זה, הכובעים הלבנים? הם עושים הופעה, הם עושים סרט בשביל האנשים בבית, כדי שיבינו, קודם כל יבינו שהאנשים האלה בגדו באמון שלהם, ותהיה להם נחת מזה, בזה שהם יודעים שהרבה מאוד מהטיפוסים האלה כבר אינם. התקשורת לא חושפת הכל, התקשורת משויכת לכובעים הלבנים. הכל, נכון? שמש, תקשורת, כובעים לבנים, הרי הסוף זה התחלה. השמש, הקלף הבן זוג שלה זה. אז הכובעים הלבנים בשליטה מלאה על התקשורת. הם שולטים והם יודעים מה להביא לתקשורת. הדברים שמתפרסמים בתקשורת מתפרסמים על ידי הכובעים הלבנים ולא המוסך יותר. המוסכניקים היו אלה ששלטו בכל המדיה בעולם, כל אולפני החדשות חוץ מארצות הברית. אז זה התחלף, כי הכובעים הלבנים שינו את התוכנית, הם חותכים אותם, את הטיפוסים האלה. ובתקשורת הם מספרים אמת אחרת שמעצבנת את הציבור. מעצבנת את הציבור כי הציבור נחשף על המעשים שלהם, של האנשים האלה שהיו פעם, נכון? הגברים היו נסתרים, תסתכלו על שלושת הקלפים האלה. הגברים היו נסתרים, ועכשיו הם נחשפים בתקשורת, כי זה החוזה, וזה הגורל של המדינה, זה הגורל של הטיפוסים האלה. ניקח את הקלפים, נערבב, ונלך טיפה אחורה. הרבה מאוד אמת נחשפת, הכלוב נפתח, הסודות נחשפים. נכון, הכלוב, היה להם נוחות, היה להם כלוב של זהב, הטיפוסים האלה. הרבה מאוד טיפוסים, זה לא מעט אנשים. היא אומרת לי שזה הרוב, כי זה הרבה מאוד בכירים ותתי בכירים שהיו שם, כי זה שרשראות. אתה לא יכול להיות בכיר בלי לשלוט בגברים אחרים, כי כל המערכת היא גברית. אז הרבה מאוד, בסדר? הרבה מאוד תקשורת נחשפים ונעלמים, גברים מתאדים. יוצאים מהכלא, נכנסים לכלא, יוצאים מהכלא. הפילאדים עושים הכל, מכניסים אותם לכלא, את הטיפוסים האלה, ופה הם מוצאים את סופם. אתם יודעים מה הקלף הזה אומר, לא? הרבה מאוד כבר אינם. אבל הרבה מאוד יעצרו, תראו איזה יופי. הרבה מאוד גברים, זה קו הגורל, הגורל של הטיפוסים האלה. הרבה מאוד מהם הולכים להיעצר ונעצרים כבר עכשיו. הכל נשמר בסוד, הם נעצרים, זה בסוד. קו הכוכבים, חיל החלל, הם לא יכולים לברוח. חיל החלל אחריהם, משמיד אותם, עוצר אותם, זה הסוף שלהם, וזה בכמויות. מה זה מעצר ומוות? עונשי מוות, לא? מה זה מעצר ומוות? יש הרבה מהם, הרבה מאוד מיטות, הרבה מאוד מוות לטיפוסים האלה. בואו נעבור לשאלה הבאה. זה כיף, לא? לראות כל מיני דברים. שעת סיפור עם גלי לוסי. נחמד. האם צה"ל הולך ומתפרק? האם צה"ל הולך ומתפרק? ניקח מפה אחד. צה"ל מתפרק. צה"ל מתפרק. מתפרק באהבה. חזון חדש נפתח. הם עשו פשעים נגד ילדים, חמודים. מקום ציבורי, ספינות. ארצות הברית באה עם משחטות, ספינות, אנחנו משייכים. חזון חדש, אחרית ימים. זה לא משיח, משיח זה תקופה. אבל האם צה"ל מתפרק? התשובה היא כן. זה לפרק, זה לפתוח את הכלא של הזהב. כל הנוחות מתפרקת, אבל היא מתפרקת לטובה. חזון חדש מביא ציבור, כוח חוזר לציבור. אנשים נושאים נשק כדי לשמור על עצמם, לא צריך צבא שישמור עליי. אני אתלכד עם הקהילה, אני אשמור על עצמי, כי הכוח חוזר לציבור. זה ציבור, ארצות הברית, ספינות, שומרת. מצד אחד, האזרחים נורא מפוחדים, יש לי פה עצב. אנשים פוחדים, כי הם לא יודעים מה החזון החדש, כי הם אומרים, מה, צה"ל מתפרק, הלך עלינו. והם לא מבינים שהכוח חוזר לאזרחים. יש חוזה חדש, לא לפחד.
יש חוזה. האם צה"ל מתפרק? בוודאי שכן, אבל לא רואים את זה. צה"ל התפרק מזמן כבר. ארצות הברית, ספינות, ארצות הברית, אנחנו שייכים לארצות הברית, כי זה המרכז של הפריסה. ארצות הברית שולטת בישראל, נכון? אנחנו לא רואים, יש מלחמה, עצוב לי, מה יקרה, פגעו בילדים, נכון? מה עושים הטיפוסים האלה בשעה האחרונה שלהם? הם משתוללים, עושים מה שבא להם. אז הם פגעו בילדים במג'דל שמס, נכון? פוגעים כל הזמן בילדים ובאוכלוסייה. כי יש לי ילדים עצובים שמשלמים מחיר ומתים. כי החוזה שלהם זה להרוג אנשים. מה שבא להם הם הורגים. כי הם חיים ממלחמות. וברגע שאתה רוצה להביא שלום עליכם, הם לא אוהבים את זה. הם לא אוהבים את זה, הם לא רוצים חזון חדש ושלום. עצוב להם. הם עצובים. אבל הם גמורים ממזמן. לא רואים את זה. נכון? לא רואים שהם גמורים. יש עכשיו כאילו סרט. מראים לנו סרט. אבל ארצות הברית יש לה חוזה מ-2017, 15-17 אומרים לי, לפרק את הדבר הזה. וזה כבר התפרק כבר אז. אין צבא בישראל. צה"ל כבר לא קיים, זה הכל למראית העין. כי צה"ל שירת את הנחש. רפטיליאנים, לטאות, סוגדי שטן וכל מיני טיפוסים. יש לי תקשורת חדשה נחשפת. יש לי משהו חדש מגיע. בוא נראה. יש לי קלף, מוות, סיומות, דברים שלא יודעים. יש לי נחש, היה להם חוזה עם הנחש, סוגדי שטן. קשור לילדים, קשור להעברת איברים, אנדרנוכרום, כל מיני דברים כאלה שעשו בתוך הארגון הזה. ארגון של הצרות הלכת לחפש. אז יש לי פה גבר שנחשף, הם נחשפים, גברים נחשפים, גברים מחוסלים ונחשפים, או נחשפים מחוסלים. התקשורת הולכת לחפש, התקשורת הולכת להביא, הפילדים שומרים מלמעלה, חיל החלל, אחריהם. כובעים הלבנים, מביאים לנו בשורה חדשה, מכניסים את עידן הדלי. הכוח חוזר לאזרחים, הכובעים הלבנים, מביאים בשורה חדשה, הכוח חוזר לעידן הדלי, זה קשור לעידן, נחשפים, האמת נחשפת, עידן הדלי מגיע, עידן הדלי זה אישה. אמרנו, דילגנו, עוברים לבא. האם יעצרו את הבכירים בצה"ל ומה צפוי? אמרנו שכן. אפשר לעשות פריסה של 3 קלפים ונראה. אמרנו שכן. האם יעצרו את הבכירים בצה"ל שעשו פשעים נגד האנושות ובגדו באזרחים? יאשימו אותם בפשעים נגד האנושות, משהו שכבר קורה. בסדר? זה כבר קורה, זה לא האם. זה קורה, זה מדבר על העבר, זה כבר קורה בפועל. גברים נעצרים, נכון? מה קורה להם בישראל? עוצרים אותם, כל הגבולות חסומים. מכניסים אותם לכלא. שאלנו מה צפוי בגורלם. חזון חדש. נשים, הכוח חוזר אל האישה. בוא נראה מה עוד. כוח חוזר, עידן הדלי בא וחושף את האמת, נכון? נשים מאחורי הקלעים, לא משנה. הפילדים, מי שעושה שם את הסדר בפילדים זה הרבה מאוד נשים. אבל גברים שהיו מעורבים בדברים פשעים נגד ילדים, תשתיות, סחר נשים, סחר בילדים, יש לי שמחה זמנית שמתפרצת. מה קורה להם? הם נעצרים, הם נחסמים, הגבולות חסומות, הם נעצרים. בזה שהם נעצרים חוסמים גם את הסחר הזה שהיה, ילדים, נשים. הבריאות, סחר בילדים, אנדרנוכרום, שעשו מזה הרבה מאוד כסף, זה גם נחתך, כל התעשייה הזאת, כי הכל קשור בהכל. מה החוזה שלהם? וכך. שאלנו מה הגורל, מה החוזה שלהם. הנחש מקיש אותם והכל בסודות.
האם יחשפו לנו את האמת בטלוויזיה? לא על כולם. לא יחשפו על כולם, אבל יגידו, ההוא חלה ומת, ויהיו את הבכירים שיציגו אותם בטלוויזיה ויעשו משפט שדה. האם יעשו משפט שדה לבכירים? עכברים זה הבוגדים, הרבה מאוד בוגדים. תהליך איטי, עוצרים אותם. האם יעשו להם משפטי שדה בטלוויזיה? יש לי זר פרחים, חשיפת האמת בכל העולם. התשובה היא כן. בסדר? שירות חובה בצה"ל, מתי ייפסק? שירות חובה בצה"ל, מתי זה ייפסק? ניקח מפה. ניקח מפה, ניקח מפה. שירות חובה בצה"ל. זה נגמר מזמן, שירות חובה בצה"ל. טוב, הארגון הזה של צה"ל הולך ונעלם. משהו שכבר מת מזמן, זה הפרפורים האחרונים. אז יש לי דלת שנכון, יש לי כסיסה, יש לי מוות, נעלם, אולד פשן, ישן מיושן. דלת של חושך נסגרת, דלת של אור נפתחת בעזרת הכוח של הציבור. אנשים לא מרוצים, לא רוצים, יש להם תלונות, מצליפים, לא מעוניינים. בכאלה שלא באו, כמה שעות הם לא באו? 8 שעות. נכון? אנשים מקבלים שכל, למה? כי ממשלות גם מתמוטטות. אנשים מתלכדים בתקשורת, ברשתות, ביחד. עידן הדלי נכנס. עידן הדלי נכנס. עידן הדלי נכנס ומגלה, חושף את התקשורת לגבי ממשלות שהם נחש. ומביא איתו את החזון החדש. כובעים לבנים, ממוטטים את כל הדברים האלה מבפנים. מתי זה? 2027, 7, 7, אני רואה פה 2027 ו7. 2027, סוף שירות חובה בצה"ל, זה יכול להיות גם לפני. הכל קשור בכוח של האזרחים, כובעים הלבנים עושים הכל כדי להקדים את הזמן. בסדר? אם אתה לא רוצה, אתה לא הולך. אין דבר כזה חובה. חובה עליך להיות בן אדם. אם אתה רוצה לשמור ולהגן, תחזיק נשק ברישיון. אם האלה בשביל לאוקטובר לא היו לוקחים מהם את הנשק שבועיים קודם, והיה להם נשק להגנה עצמית, התמונה הייתה נראית אחרת. משתי הכיוונים. נכון, אז מה יש לנו? יש לנו הצלפה על מנגנון סתני. שאלנו על הצה"ל. הגורל שלו הולך ומתמוטט. עכברים, לא טוב. מנגנון צבאי לא טוב. עכברים נחשפים, הבוגדים נחשפים. נחשפים לנו בבית, הבוגדים האלה, נכון? אנחנו רואים בחדשות, יש בשורה. מה קורה לטיפוסים האלה? נעצרים, נחסמים בהר. מנסים לברוח מדלת אחת, עוברים לדלת השנייה, נתקלים בהר. כל הגבולות חסומים. זה הבוגדים החמודים. לא רואים אותם, נעלמים מתחת לאדמה, תופסים אותם עכשיו במקומות ציבוריים באופן מאוד מיומן. שאלה נוספת, האם האזרחים יישאו נשק ברישיון, משמר אזרחי? האם הכוח יחזור לאזרחים? ללא קשר לצבא, האם יוקם משהו שקשור להגנה אזרחית בישראל? אז אני רוצה מכאן לקחת. משהו שמתרחש מאחורי הקלעים, הכובעים הלבנים, פילאדים, גורמי שמיים עושים את זה. התשובה שכן. כוח גברי הולך ומתלכד, עושה את זה באהבה. חסידה מביאה לי דברים טובים, הרבה מאוד גברים, נושאים נשק, מגינים על השכונה, הקהילה, בניין, עיר. יפה, שומרים על הבריאות של האזרחים, מגינים, עוטפים. עוגן זה משהו חזק, משהו קבוע למשך הרבה מאוד זמן.
הם נושאים גם נשק, יוצאים מהכלובים, נכון? אנחנו יוצאים מהכלוב. החוזה אומר שאנחנו יוצאים מהכלוב של השליטה של ממשלות, צבא, משטרה, ועוברים לכוח אזרחי, שהאזרחים שומרים אחד על השני. זאת אומרת, תם עידן, פותחים עידן חדש. השמש מזניקה משהו חדש, מגיע מחול גם, יכול להיות שזה גם ארצות הברית, כי אנחנו משויכים אליה. בואו נראה, יש לי בשורה חדשה, יש לי הרבה, גם הרבה כסף מגיע משם, ארצות הברית. חזון חדש מגיע אלינו, אז התשובה היא כן, חזון חדש. מתי זה יכול להתחיל? 2026, משהו כזה. הרבה יותר חזק, זה יבוא כבר עכשיו. האם ישראל משויכת לארצות הברית? נכון? שאלת השאלות ואיתם נסיים. האם ישראל משויכת לארצות הברית? האם ישראל היא הכוכב ה-52 של ארצות הברית? יש לי בלגן ציבורי, ישראל נמצאת במלחמה. יש לי תקשורת שנמצאת בידיים של הכובעים הלבנים. זה הגורל של המדינה. ישראל מתנקה, בסדר? מצליפים בישראל, היא מתנקה. התקשורת בידי הכובעים הלבנים. יש לי פה גורל, הרבה שחקנים גברים, נכון? ציבוריים גברים. גברים שמשחקים משחק, יש לי חוזה. בטח שהיא נגמרת. בבקשה. הדמויות ששלטו במדינה, בובי, כל מיני בכירים, אלה עם החולצות השחורות, כחולות, חלק, כל אלה שבגדו באזרחים, יש פה בגידה, אלה שבגדו באזרחים מיום הקמת התאגיד הזה, מדינת ישראל, מ-1948. אז יש לי פה, הגורל הולך ומשתנה, הרבה מאוד בכירים שבגדו באזרחים, בציבור, ההסכם, בסדר, מבוטל, ישראל כבר לא שייכת, נעלמת, ישראל מתבטלת, משהו מגיע מחול, ספינות, איזה ספינות יש במזרח התיכון? בחופים של מדינת ישראל נמצאת ארצות הברית. כובעים הלבנים, ארצות הברית, ישראל משויכת לכובעים הלבנים, משויכת לארצות הברית, יש לי פה בריאות, יש לי פה חזון חדש, ישראל נבנית מחדש, היא תחולק ל-27 או 28 מחוזות, כמו שמחלקים כל מדינה בארצות הברית למחוזות, ואז יותר קל, לא יהיו עיריות, יהיו מחוזות, ויהיו ועדות עממיות, כל מיני דברים נפלאים שאמרתי אותם לפני הרבה מאוד שנים. אז זהו, יש לנו את הפריסה פה, אתם צריכים להיות שמחים ומאושרים ולא עצובים, וזה טוב שיש איומי מלחמה על ישראל, כי ככה ממוטטים גם את הכלכלה, וזה דבר נהדר, נכון? איומי המלחמה, ישראל נמצאת בפריז, בהקפאה, ככה הורסים את הכלכלה בישראל. נעשה ככה 3 קלפים, עצוב לי, נכון? הכלכלה, מה קורה לכלכלה? מיתון, יש מיתון בכלכלה, כסף עצוב, דלתות נסגרות, סוגרים את היבוא יצוא, יש מלחמה. לא יודעים מה יקרה. יודעים. עכברים יוצאים, לא? מה קורה לעכברים? יוצאים, מקבלים זר פרחים כל העכברים. המניפולציה הכלכלית הולכת ומתרסקת. נכון, חשבנו שהכלכלה זה לטובה, עושים הרבה כסף. אבל גילינו שזה לא כזה נחמד. הכלכלה מתרסקת כי הייתה הכלכלה של העבדות. אז יש מיתון בעולם, והמיתון הזה הולך להביא דברים טובים. זה יביא סחר חליפין, אנשים לא ישקיעו בישראל, ברגע שיש מצור, סגר, הרגשה של מלחמה, אנשים לא ישקיעו גם בכלכלה בישראל, כי הם פוחדים שיבוא טיל ויוריד להם את כל האימפריה שהם בונים. זה לטובה, השפע מקבע ומחסור מניע את האזרחים, ובשביל זה צריך לקרוא את הקלפים שלי. צריך לעשות את זה באופן איטי, בסדר? מה שהיה פה קודם, היו פה מניפולציות, יש פה מניפולציות, אנשים מאוד מפולפלים, אבל אנשים סתניים שהרסו את הכלכלה בישראל.
הרסו את הכלכלה בישראל. השמש חושפת אותם והורסת אותם ומבטלת להם את העסקים, משפיטה, יש כמו סגר, הכלכלה מתרסקת, נחסמת, הרים חוסמים. וזהו. סיימנו את התחזית, דיברנו על מערכת ביטחון, דיברנו גם על כלכלה, ונגיד את שני המשפטים המתוקים שלנו, ניקח אוויר על הריאות, חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מדהים, פשוט וקל. גלי לוסי.